ככה הוא די מצחיק. הוא עושה סלט. הוא מחפש מה לשים בקערה שלו. מה? אילי והגליל נייר. מיד גילה את הגליל נייר. ואתם רואים לבד מה קורה פה. כבר הוא סוג עם זה איזה 10 דקות עם הניירות. זהו, התחילתי ישר, נראה לי. תראה איך היא משחקת. חמודה. כן, יפה מאוד. היא מאוד מפותחת בידיים. תדעי לך. היא עובדת יפה מעליי. כן, בעיניים זה לא תמצא. כל דבר, תוספת כפלתה, וזהו. עכשיו תתנבא שזה לא נכנס על הפה. תני לו את הגליל הזה. היא לא אוהבת מראות? היא לא אוהבת מראות.